עכשיו שימו לב, הורים ומורים, סתם מבוגרים, על בסיס האמנה הבינלאומית לזכויות הילד, התאגדו קבוצות של מנהיגות של תלמידים כדי להגביר ברחבי הארץ את המודעות לזכויות שלהם. השבוע התלמידים האלה סיכמו את השלב הראשון בתוכנית הייחודית בנושא של משרד החינוך בשיתוף יוניצף. כתבנו לענייני חינוך איתם לחובר, פגש אותם ושמע מהם. כמאה תלמידים מרחבי הארץ פשוט החליטו לנקוט אחריות אזרחית ולהכריז על עצמם נאמנים לזכויות המגיעות לכל חבריהם. אני יוני מבורך מחטיבת אחד העם בפתח תקווה, כיתה ט. מאוד חשוב לי להעביר שזכויות הילד זאת הדרך של המבוגרים בעצם ושל הילדים עצמם להגן על הילדים. כי ילדים הם חסרי ישע וחסרי עונים במקרים מסוימים נגד המבוגרים או נגד המערכת. כמו למשל במקרה של בתי הספר. בתי הספר ישנם מורים שמשפילים תלמידים במהלך שיעורים וישנם מורים שפוגעים בכל מיני זכויות של הילדים. לדוגמה, כאשר הם קוראים ציונים של ילדים בשיעור או כאשר הם צועקים על ילד בזמן שיעור, אלו דברים שאסורים. אני עובר אל גלי, תלמיד כיתה י' בתיכון אלון ברמת השרון. משהו שילדים באופן יומיומי נפגעים ממנו זה החדירה לפרטיות שלהם. ילדים בדרך כלל לא מודעים לזכות שלהם לפרטיות ולאיפה הם יכולים לסמן את הגבול, איפה האנשים אחרים פוגעים בהם בזה. הורים שמחטטים במסמכים אישיים של הילדים במחשב ובטלפון ומאזינים אפילו השיחות שלהם, הילד מותר לו להתגונן על עצמו מפני ההורים שלו אפילו ומפני המורים אפילו מפני חברים. מדינת ישראל, הם מבקשים להזכיר למי ששכח, חתומה כבר 20 שנה על אמנת האום בדבר זכויות הילד. אמנה יש לציין שהיא המסמך הבינלאומי הראשון המיוחד כולו לילדים והיא בעלת תוקף של חוק. מירי ילדר, תלמידת תיכון הכפר הירוק, כיתה י'. אני רציתי להיות בקיאה במה שמגיע לי, מה שאני צריכה לדעת שיש משהו שהוא בסיסי שהוא אחיד לכל התלמידים ולכל הילדים במדינת ישראל. וכפי שכיום במערכת החינוך, אני רואה שחברות שלי לא מודעות במידה מלאה לזכויות שלהם. במסגרת תוכנית ייחודית של משרד החינוך וארגון יוניצף ישראל, הם עורכים היכרות מעמיקה עם נושא זכויות ילדים בארץ ובעולם. בעקבות זאת, סבורה טובה בן ארי, המפקחת הארצית של משרד החינוך על זכויות התלמיד, הם יובילו לשינוי בנושא ולמימוש הזכויות האלה, כל אחד בחלקה שלו. החלטנו שהילדים הם האנשים הכי משפיעים במדינת ישראל, כי הם יהיו מאוד מאוד בקרוב הרופאים שלנו, הנהגים שלנו והמורים של ילדינו. אנחנו צריכים לחנך אותם את הכי טוב שיש, ומערכת החינוך בישראל נותנת את המיטב שבה בחינוך לערכים, בחינוך לסובלנות. וכאן יחד עם יוניצף חברנו לפעולה בינלאומית של תנועת ילדים.